קרוליין גליק, מה שלומך קרוליין? אני כבר רואה אותך. בסדר גמור, טוב לראות אוקיי, אותך. אז פרסומת אחת, ואנחנו ממשיכים עם המרוץ לנשיאות ארצות הברית. אקטואליה יהודית עולה קומה עם טוב פלוס. הפלוס שלכם, עבורכם, בזכותכם. לדעת יותר, את האמת כולה. בערוץ עצמאי, לאומי, יהודי, בחוויית צפייה שלא פגשתם. הצטרפו היום. ביממה האחרונה טראמפ אומר, ופה אני מחברת אלינו, שהוא מאשים את הדמוקרטים באירועי השביעי באוקטובר, בטבח הנורא. ואני שואלת אותך, העמדה האמריקאית בחודשים האחרונים, וגם לא רק בחודשים האחרונים, היא עסקת חטופים בכל מחיר. למרות שהם לא מנסים לעצור את המלחמה, הם תומכים בנסיגה של צה"ל מציר פילדלפי. דברים שהם וטו מוחלט מבחינתו של ראש הממשלה בנימין נתניהו. אני שואלת אותך את השאלה הבאה, מדוע הידידה הגדולה ביותר של מדינת ישראל לוקחת קו ביטחוני נגדנו? תראי, האמריקאים אומרים שהם תומכים בזכותה של ישראל להגן על עצמה, אבל המונח הגנה היא מוגדרת בצורה מאוד מאוד צרה, באופן שבעצם מכרסם ביכולת של ישראל לשרוד לאורך זמן. כי האמריקאים כשהם מדברים על זה, אני דיברתי על זה בפודקאסט שלי השבוע, את זוכרת את הגיבור של השביעי באוקטובר, ענר שפירא, זיכרונו לברכה, שהיה במיגונית עם הקורבנות של הנובה, והמחבלים של החמאס סרקו ריבונים בתוך המיגונית, וענר שהיה חייל בסיירת הנחל, הוא תפס את הרימונים כשהם נכנסו, שהם נזרקו, והוא זרק אותם החוצה, וזה עבד ב8 ניסיונות לפוצץ את הרימון, את המיגונית, ובניסיון התשיעי הרימון התפוצץ על הנר והרג אותו, ובעצם בכך נגמרה ההגנה של המיגונית. ובעצם ישראל, מבחינת ארצות הברית, מותר לנו לתפוס את הטילים של איראן, של חיזבאללה, של חמאס בדרך הנה, אבל אסור לנו לעשות את מה שאנחנו צריכים לעשות, וזה למנוע מהם בכלל להיכנס, וזאת אומרת לצאת אליהם במתקפה. ובעצם מה שאנחנו רואים כאן, זה שהתפיסת הגנה של האמריקנים, היא תפיסה שלאורך זמן לא יכולה לעבוד, אנחנו לא יכולים לעמוד על המשמר, למשל השבוע מול חיזבאללה מה היה, יש לנו גיוס של טייסי מילואים בצורה רחבה, ועל כן באותו בוקר היו או כבר באוויר מעל הים התיכון או בטייסות שלהם כ100 טייסים שהם מילואימניקים, והם היו מוכנים והחימוש היה מוכן והכל היה מוכן. אבל בדרך כלל אין לנו רמת גיוס כל כך נרחבת, ואנחנו לא יכולים להמשיך את זה לאורך זמן, בלי להיכנס לעלות של השירות מילואים של הטייסים, שהוא מאוד גבוה. המבצע באותו יום השבוע עלה למדינת ישראל 500 מיליארד שקל, וזה לא דבר שאנחנו יכולים להמשיך לאורך זמן. הדרך היחידה לנצח במלחמה, להגן על מדינת ישראל, כי זו מלחמת הגנה, היא להביס את האויבים שלנו, וזה דבר שהאמריקאים מתנגדים לו בכל כוחם, וזאת הבעיה שמולה אנחנו מוצבים. הם מוכנים שאנחנו נהיה כמו נר שפירא הגיבור ונאסוף ונתפוס את הטילים בדרך, אבל לא לצאת ולהשמיד את הטילים ואת המשגרים שלהם ואת המשטר שמשגר אותם, כדי למנוע המשך המלחמה הנוראית הזאת. יותר מוקדם בשידור הזה דיברתי עם דוקטור אלי רון, שהציג מודל מתמטי שמציג את הסכנות שאנחנו נמצאים בהם. והאמת היא שכשצללתי לעומק דבריו, הוא לא היה איש בשורות. הוא אומר, עדיין אנחנו רחוקים מהניצחון, עדיין רחוקים מהרווחה, אנחנו עדיין נלחמים בעזה, זה נכון, יש איומים נוספים ואחרים שיכולים לפרוץ כל רגע, ועוד לא הרחקנו את החיזבאללה מעבר מצפון לליטני. אז בעצם את כל כך מנוסה באסטרטגיה של המזרח התיכון והבינלאומית גם כן, איך את רואה את המלחמה? אנחנו בחודש ה-11, איך את רואה את המלחמה נמשכת? אנחנו עלולים להימצא במצב הזה אפילו שנים? תראי, קודם כל אני
הוא רוצה להגיד שאנחנו כן עושים הרבה דברים טובים. הפעילות שלנו בעזה כן מקנה לנו יכולת תמרון מאוד מאוד מרשימה, גם ההחזרה אתמול של פרחן קאדי, וגם היום בבוקר הבשורה שאנחנו חילצנו את הגופה של החייל שקד דהן שנחטף לעזה אחרי שנרצח ב7 באוקטובר. זה בזכות הפעילות הצבאית שלנו. היכולת שלנו לתמרן בעזה היא הולכת ומשתפרת מדי יום, גם שיש לנו אבדות שם שהן טרגיות וקשות מנשוא. אבל אז לא צריך לרדת על מה שאנחנו כבר השגנו, אנחנו צריכים לזכור איפה שאנחנו היינו ב6 לאוקטובר. ב6 לאוקטובר, וגם שאנחנו ראינו את האיום מתפתח ובא, כל התפיסה של צה"ל, של המטה הכללי, היה תגובתית, היא הייתה אנחנו לא עושים כלום, לא, הכל בסדר, יש לנו סנסורים ואם הם לא עובדים זה בסדר, כי חמאס מורתע כי אנחנו נותנים לו כסף. וכנ"ל לגבי חיזבאללה, הרי כל הצמרת הביטחונית של מדינת ישראל תמכה בהסכם של סימון הגבול הימי באופן שהיווה התקפלות מוחלטת, כניעה מוחלטת לחיזבאללה ולדרישות הבלתי חוקיות שלה למים הטריטוריאליים והכלכליים של ישראל. זה הכל היה כניעה לסחיטה באופן מוחלט. זה מיינדסט שישראל הולכת איתה, לפחות הצמרת הצבאית והאליטה הביטחונית והתרבותית של מדינת ישראל כבר למעלה מדור. ולהתנתק ממנה זה לוקח זמן, להעצים את העם זה לוקח זמן. אז בהינתן כל המכשולים בדרך, כמו שאנחנו כבר אמרנו בראש ובראשונה, אולי המכשולים והאילוצים מחוץ לארץ עם האספקת נשק, הרי אנחנו הרסנו את היכולת שלנו לייצר את החימושים שאנחנו צריכים בעיתות חירום, מתוך מחשבה שאנחנו נוכל תמיד לסמוך על אמריקה. אז כאילו כל מה שהצמרת הביטחונית שלנו בתור מומחי ביטחון הבטיחו לנו ואמרו לנו לאורך כל השנים האחרונות, נחשף לא לראשונה, אבל בצורה אסונית כל כך, כשקר מוחלט וכשטויות. אז זה לוקח זמן. אני חושבת שהחברה הישראלית והתפיסות הביטחוניות שרווחות יותר במערכת הביטחון היום, הן שונות בתכלית ממה שהיה כאן ב6 לאוקטובר, וכמו בכל דבר אחר, הניצחון מתחיל בראש, ואנחנו לא היינו בראש של ניצחון, אנחנו לא היינו בראש של לחימה, אנחנו לא היינו בראש של ריבונות, אנחנו לא היינו בראש של עם ב6 לאוקטובר. אני רואה גם ניסיונות לפורר את מה שכבר השגנו בקרב אנשי השמאל והצמרת הביטחונית הכושלת והמכשילה והאסונית שלנו, אבל אני רואה גם שעם ישראל חזק מכולם, ובעזרת השם אנחנו כבר עשינו הרבה ואנחנו נמשיך. המלחמה הזאת לא הולכת להיגמר מהר, הולכת להיגמר לאט, ואנחנו נחיה לצערי הרב במלחמה זמן רב מאוד, בין אם יש לנו נשיא כזה, בין אם יש לנו נשיא אחר, והכל יהיה עם משקולות וגם עם אילוצים פנימיים שנצטרך להתמודד איתם כנגד כל ההיגיון, כמו שאנחנו רואים עם בית המשפט העליון ופסקי הדין ההזויים שלו לגבי ביקורי צלב אדום וכל השאר. אבל אנחנו נעשה את זה, כך או כך, קשה, קל, זה יהיה, אנחנו ננצח פה, כי אנחנו ראינו איזה עם ישראל יש לנו. למדינת ישראל חשוב מאוד להחזיר את החטופים שלה. כמובן לא על חשבון ויתור על אינטרסים בינלאומיים. אבל אני שואלת, אחרי הרבה חודשים של כישלונות של צוות המשא ומתן, האם את רואה אופציה שבה הגבול יוחזק על ידי ישראל בנוסף לכוח בינלאומי כאיזשהו מסלול לפתרון שישיב אלינו את החטופים? אין דבר כזה, או שאנחנו שולטים, או שחמאס שולט. אין כוח בינלאומי, לא מאסנו כבר מכל הכוחות הבינלאומיים שאמורים לעשות הפרדת כוחות בינינו לבין חיזבאללה, או אסד, או מצרים. תסתכלו על סיני, איפה הכוחות הבינלאומיים שם, הם לא עושים כלום. אנחנו יודעים, וזה צריך להיות ברור, אין אופציה חוץ מישראל או האויב.
זה הכל, או שאנחנו שולטים או האויב, אלא אם אנחנו משמידים את האויב, דבר שבלאו הכי אנחנו נצטרך לעשות, במוקדם ובמאוחר, כל האויבים. אז אנחנו צריכים לשלוט, אין אופציה אחרת, אין דבר כזה, זה באמת, מה שאנחנו ראינו ב7 באוקטובר ובאין ספור פעמים לפני כן, אבל בקטנה יותר, אין לנו עם מי לעשות לסחור סוסים, זה משחק סכום 0, או שהם ישרדו ואנחנו נובס, או שאנחנו ננצח והם יושמדו, אין כאן דרך ביניים, ואין כוח בינלאומי שילחם נגד חמאס במקומנו, הם רק יפריעו, כפי שהם עושים עד עכשיו פה. כן. קרוליין גליק, אני רוצה מאוד להודות לך על השיחה, כל ההיגיון והרציונל. תודה רבה לך על השיחה הזו. תודה, אבל את צריכה לזכור שמתחת לכל הרציונל הזה, יש גם אמונה מאוד גדולה בעם ישראל. ובאמת כמה שהמכשולים קשים וגדולים וגבוהים, אנחנו ראינו באמת, ב-11 החודשים האחרונים, אין מכשול גבוה מדי בשביל העם הזה, אנחנו נצלח אותם. אני בטוחה בזה ב100%, קשה, אבל נעשה את זה, אנחנו עושים. אני איתך ב100%. תודה רבה על השיחה המדהימה הזו. תודה רבה, שיהיה לך יום טוב. אוקיי, אז אנחנו מסיימים את השידור החי שלנו. תודה רבה לכם שצפיתם, שתפו, ואתם יכולים לתמוך בנו בלחיצה מתחת לנגן. תודה על הצפייה, להצטרף לטוב פלוס, להצטרף ליחידה, לצפות בכל התכנים שלנו, לשתף אותם ברשת. תודה רבה ולהתראות. כבר 30 שנה אני בתקשורת הישראלית, שם רוב מוחלט של מי שעבדתי איתו הגדיר את עצמו כשמאל. ההתייחסות אל ישראל היא ככובש, מדכא, ימין וקיצוני, משיחי, מסוכן. כך גם אני הורגלתי לחשוב עד שבשנת 2000 שרון עלה להר הבית ופרצה האינתיפאדה השנייה. זאת הייתה נקודת המפנה שבה שאלתי לראשונה, רגע אחד, אהוד ברק לא הציע להם הכל? התחיל אצלי תהליך של בירור שבו הבנתי כמה שקרית ומסוכנת התודעה שחלחלה בי מכל כיוון. בלימודים, בצבא, בתקשורת, חייבת לקום כאן עילית החדשה. תנועה של אנשים לאומיים, אוהבי העם והארץ. לשם כך הקמנו בערוץ טוב את היחידה. אנשים שלא מוכנים יותר שיסתמו להם את הפה. שרוצים לקחת חלק בשינוי החברה, להיפגש, לשמוע, להשמיע ולפעול. ובעיקר ליזום רעיונות שיהפכו את המקום הזה, את מדינת ישראל שאנחנו כל כך אוהבים, למקום טוב יותר.